הבאתי אותו פעם בשנה עורכת את הערוץ. אני כל שנה עורך מסע למדי אף פעם. זה לא סיגרים. אמרתי הפעם. בשבוע הבא אתה עושה אבל זה, לא? אתה לא ברכה. כן, בשבוע הבא. לא חמישי בשבוע. מי שפספס את התקציר, אחרים יספרו לו, מה שאנחנו הולכים לעשות זה להשתים את המסע של אותם. החבר'ה של דני מס הלכו בנחל גדור, הם עלו לכאן, אנחנו היום אי אפשר, יש בעיה ביטחונית לרדת ישר לנחל גדור, זה קצת בעייתי. מה שנעשה, אנחנו נלך עם השלוחה לכיוון הסיבוב של מפני ג'אבה, מי שמכיר, ולקראת הסיבוב איפשהו אנחנו נתחיל לחתוך לכיוון נחל גדור, נחל מסועות, בסדר? נקיף את מה שהיה נקרא במהלך שבוע או שבועיים רמת השלושה, זה מקום שעלו לשם אחרי... אחרי שהתגלה שנרצחו שלושת הנערים, עלו לשם לכמה זמן, אבל ירדו משם, נעקוף את הגבעה הזאת, ניכנס למקום שנקרא נחל, לוואדי קטן, שנקרא נחל לבנה. מי שמכיר את עין לבנה, עין אלוהים, אלוקים, איתו נעלה, ואז נעלה במעלה הנחל עד לסבורות עין חובלה, ומשם נחתוך שמאלה למסעות יצחק, שם כבר אני מקווה תדלק לנו המדורה, לא המדורה שנועדה לסמן על המדי, אלא מדורה שנועדה לסמן את האור שלנו, שאנחנו באמת המשיכים של היום, וזכינו לחבר את המחסום או המעבר על המדי אל היעד שלהם. ככה מבחינת דברים טכניים ובטיחותיים, המסע הזה הוא באישור כוחות צה"ל, אני חמוש באקדח, אני מקווה שעוד אנשים פה חמושים. יש פה כמה חמושים? כן. יופי. יש פה מישהו שמוכן להיות המאסף שלנו? מאסף אמיץ? אני. מצוין, שניכם תהיו בסדר. חברים, קר מאוד היום, הלילה, אמרתי זה אחד הדברים שלא השתנו מאז תש"ח, זה שקר כאן בלילות החורף, מה לעשות? מיוחד באמצע ינואר או תחילת פברואר, ולכן תשימו לב שאתם ככה תמיד בתנועה ולא...